אני הולכת מחר לעשות house sitting, הולכת לשמור על כלבה בשם גאלה. בעירה שסמוכה למינכן בגרמניה, יסמין מצאה את הדיל המושלם. אנחנו נמצאים בעירה שנקראת בלדהם. זאת היא גאלה, עכשיו יצאנו לסיבוב פה בשכונה. שמירה על גאלה הכלבה בתמורה ללינה חינם בבית בכפר. הייתה לי תקופה שהייתי צריכה, נגיד, לעשות את זה בארץ, למצוא מקום לישון, ואז חברה שלי פשוט הציעה לי לעשות, נגיד, דוגי סיטינג, תקופה ממושכת. ואז בגלל שאני אוהבת לטייל, אז חשבתי על זה שאיך אני יכולה לחסוך, כאילו, בעצם עוד. יצאנו עם גאלה לטיול בערב. סמוך לבית, היא יוצאת לטיולים ביערות הסמוכים, ולפעמים גם לוקחת איתה את גאלה. השאירו לי פה הוראות הפעלה עם גאלה. מה לעשות במקרה חירום, איך מתנהל הניקיון בבית. בעלת הבית יצאה לטיול והייתה צריכה שמישהו ישמור על גאלה. יסמין מצאה את הבית באתר יהודי לדוגי סיטינג והעסקה יצאה לדרך. האתר עצמו הוא בתשלום, אבל דרך הפייסבוק אפשר למצוא אותם בחינם. אני יכולה לחפש את זה לפי תאריך ואז באמת לראות אם בלך להיות בעיר, בלך להיות בים, בלך להיות בכפר. אז כמו שאמרנו לכם, אנחנו ככה ממשיכים לטייל עם הכלבות שמשלבות לנו לשכר דירה. אז עכשיו אנחנו ככה בטיול האחרון לפני השינה. לינה בבית, תמורת שמירה על בעל חיים או אפילו על צמחים, הופכת למי שיכול לעמוד בזה לאופציה לא רעה, ובעיקר חיסכון משמעותי בטיול. צריך למצוא בעצם דירה לחודש שלם. באמת מי שפרסם את הדירה שלו, שהם רוצים לבקר משפחה בארצות הברית, ואין להם מי שישמור על הכלבות שלהם. דיברנו קודם כל בשיחת וידאו להכיר אחד את השני, הוא ואשתו ואני ואשתי, עושים לי שיחה כזאת בוואטסאפ, מכירים אחד את השני. גדעון נווה דיגיטלי כבר הפך למומחה בנושא, יחד עם אשתו הם מוצאים בכל פעם בית בעיר אחרת, לצד דוגי סיטינג על כלב או חתול. בלונדון לא שמנו כלום, 0 שקלים ממש, חסכנו שם לפחות 6 או 8 שקל אם היינו הולכים לגור ב-Airbnb, וזה בהחלט עזרנו בעצם לבוא וליהנות מהעיר. זאת אומרת, אתה יכול ללכת עכשיו לאיזה מוזיאון שאתה רוצה, אתה יכול לאכול מה שאתה רוצה. בעצם כל כסף שאתה חוסך, אתה יכול להוציא אותו על פנאי. התיאום בין מי שמחפש שמירה על בעל החיים שלו ובין מי שמחפש לינה בחינם נעשה דרך אתרי אינטרנט יהודיים שהחלו לפרוח בשנים האחרונות. The site I use is called trustedhousesitters.com. You can look for places that allow you to stay for 2 weeks, a month, and even 6 months around the world. אנשים פותחים את הדלת של הבית שלהם וסומכים עליי, ואין סיבה שאני לא ארגיש בנוח. אפילו להזמין חברים לבלות איתי בדירה, אני מרגישה שזה הדדיות. אמר היא רצתה לטוס לברלין, התקציב שלה לא היה גבוה. כשהיא נכנסה לדף הפייסבוק שהציעה לינה בתמורה לשמירה על בעל חיים, היא הבינה שהיא יכולה גם לחסוך וגם לצבור חוויות. מה? איבדת העניין בציפור? היא אומרה שבגלל שהחתול הוא חדש, וזו פעם ראשונה שהיא משאירה אותו לבד עם בן אדם זר, היא רוצה שזה יהיה מישהו שהיא יכולה לסמוך עליו. בהתחלה הוא קצת פחד ממני, אבל גם אני אולי קצת פחדתי ממנו. בסוף הסתדרנו והיה כיף. אני ממליצה לאנשים שמן הסתם מחפשים גם לחסוך כסף, גם אנשים שיש להם סבלנות וזמן לטפל בבעלי החיים, כי זה כן משהו שצריך אליו זמן, טיולים, להכיל, לבדוק שהם בסדר, זה לוקח איזה כמה שעות מהיום. הנוודים הדיגיטליים הם האוכלוסייה העיקרית שהולכת על הדיל הזה, אבל נראה שגם משפחות או זוגות יכולות ליהנות מלצרף לחופשה את ההולכים על ארבע וגם לחסוך בגדול.